הדרכת נוהל שימוש במכשירים גרעיניים. לעובדים ועוסקים עם מקורות גרעיניים במעבדות איזוטסט. מבוא 1. נוהל זה בא להנחות עובד קרקע שדה בתחום צפיפות ורטיבות בעזרת מכשיר גרעיני. כיצד להתנהג בקרבת המכשיר מבחינת הבטיחות מפני סכנת חשיפה לקרינה. 2. בעת הפעלת המכשיר הגרעיני ובעת העמידה בקרבתו יש מידה מסוימת של סכנת חשיפה לקרינה רדיואקטיבית. 3. הנוהל מנחה את העובד כיצד יש לעמוד בקרבתו, להובילו ברכב, לאחסנו במחסנים ולבצע את עבודתו. 4. כל עובד קרקע שדה במעבדות איזוטסט החדשה מתחייב לקרוא בעיון נוהל זה ולמלא שאלון תיאורטי המעיד כי קרא, הבין ומתחייב לפעול על פיו. 5. כמו כן, קיימת הנחיה מודגשת בדבר הפעולות אותן יש לנקוט בעת תאונה או תקלה. טלפונים לשעת חירום מופיעים בנספח 1. 6. באחריות ממונה בטיחות הקרינה להפעיל את ממוני הבטיחות בסניפים ולגבות את תפקידם. המבנה של מערך בטיחות הקרינה במעבדה, מתואר בנספח 3 לנוהל. הגדרות ומונחים חשובים. קרינה מייננת, קרינה שיודעת לייצר יונים. רדיואקטיביות, איזוטופים אינם יסודות בעלי אותו מספר של פרוטונים, מספר אטומי זהה, אך נבדלים במספר הנויטרונים, מסה אטומית שונה. איזוטופים בלתי יציבים, לא כל האיזוטופים יציבים. איזוטופים שמספרם האטומי גדול מ-92, אינם יציבים עקב האנרגיה החלשה הקושרת את הגרעין. ישנם גם יסודות בעלי מספר אטומי נמוך יותר, שיש להם איזוטופים לא יציבים. איזוטופ לא יציב הוא איזוטופ הפולט אנרגיה בזמן דעיכתו לאיזוטופ יציב. איזוטופ מסוג זה מוגדר כרדיואקטיבי. כמו צורות אנרגיה אחרות יכולה קרינה רדיואקטיבית להיות מועילה או מזיקה כתלות בצורת השימוש בה. סוגי קרינה, קיימים 4 סוגי קרינה שונים, אלפא, בטא, גמא, ניוטרונים. היחס בין קרינה לחומר תלוי בסוג הקרינה ובסוג החומר. חלקיקי אלפא נעים מספר סנטימטרים באוויר ונעצרים על ידי פיסות ניר או אור. חלקיקי בטא נעים מספר עשרות סנטימטרים ונעצרים בעזרת עץ בעובי 2 סנטימטרים או פיסת אלומיניום דק. הובלה. המכשיר יובל בתא המטען של המכונית, רחוק מהנהג, כשהוא בארגז המקורי וכשהמקור מופנה לחלקו החיצוני של הרכב. יש לוודא שהארגז לא יזוז בעת הנהיגה. ברכב ייסע רק הצוות המפעיל ועובדים החיוניים להפעלת המכשיר. אין להוביל נוסעים אחרים שאינם עובדי קרינה. לפני נסיעה. יש לדאוג שמיכל הדלק ברכב יהיה מלא. יש לוודא כי המכשיר במצב שלם וכי הארגז שבו הוא נמצא שלם וניתן לסגירה. על הנהג לסגור את הארגז לפני העלאתו לרכב. בזמן נהיגה. יש לנהוג בזהירות יתרה ולהימנע מלבצע פניות חדות ותמרונים מסוכנים, וזאת על מנת למנוע טלטולים מיותרים למכשיר. יש להשתדל לנסוע בנתיב הימני כך שיהיה אפשר לעצור בצד במהירות המערבית במקרה של תקלה. בזמן הפסקה בנסיעה, בזמן הפסקה בנסיעה, או בזמן חניה קצרה, או במקרה של תקלה ברכב, על הנהג לנעול את הרכב ולוודא שהרכב נמצא תחת השגחה מתמדת כל עוד המכשיר נמצא בתוכו, בטווח ראייה. יש להשתדל לחנות במקומות בהם ריכוז האנשים והרכבים אינו גדול. בכל ארגז מותקנת מערכת למניעת הפקרת מכשיר. מערכת זו מיועדת למנוע שכחה של מכשיר ברכב ותתריע באמצעות טלפון המחובר אליה בבלוטות לבודק, באם הוא מתרחק מהרכב ועלול להגיע למצב של הפקרה. שלטי אזהרה על הרכב. יש לשלט את הרכב המוביל בשלט אזהרה מאוין בגודל 400x250 מילימטרים שחלקו העליון צהוב, בחלקו התחתון כתוב רדיואקטיבי, ובתחתית השלט תופיע הספרה 7. מספר האום של החומר, 1-3332. טלפון בחירום כוכבית 6911. טלפון ממונה בטיחות בתעבורה של המעבדה.
סיכונים בריאותיים. יחידות. רנטגן סמל סימן מסחרי רשום. יחידת החשיפה. זוהי כמות קרינת גמא או קרני-אקס שתגרום ליצירת כמות מטען נשווה ליחידה אלקטרוסטטית אחת בסמ"ק אחד של אוויר יבש בתנאים. סיורט, SV, סיברט, יחידת המנה אקוויוולנטית, דוס אקוויוולנט. זוהי יחידה המודדת את האפקט הביולוגי של הקרינה. בעבר השתמשו ביחידת RAM. סיורט אחד שווה ל-100 RAM. משתמשים גם ביחידות מיליסיורט ומיקרוסיורט. מקור חתום, סיורט סורס. מקור חתום הוא חומר רדיואקטיבי הקשור לחומר או חתום בתוך מעטפת בעלת חוזק מכני מתאים כך שאין כל אפשרות למגע עם החומר הרדיואקטיבי, והעטיפה מבטיחה שהחומר הרדיואקטיבי לא יפוזר לסביבה בתנאי שימוש בלתי צפויים. מקור חתום במד גרעיני מכיל 2 מקורות רדיואקטיביים. CS 137, פולט 370 MBQ בעל אקטיביות 10 MCI. M241, ביה פולט 1480 MBQ בעל אקטיביות 40 MCI. ההגבלות לחשיפה מותרת. הדרישה היא שהעובד לא יסייחסף לקרינה כל גופית מעל 50 מיליסיברט לשנה, ולא יותר מ-100 מיליסיברט ל5 שנים. מנת גבול של אדם מן הציבור היא 1 מיליסיברט לשנה. חלק הגוף. מנה מרבית לשנה לעובדי קרינה, מיליסיברט. הגוף כולו, 50. העיניים, 150. עברי המין, 200. הריאות ומח העצמות, 400. הרגלים הידיים ואיברים אחרים, 500. זמן, מרחק, קרינה. ישנו יחס ישיר בין כמות הקרינה הנקלטת ונספגת לבין זמן ומרחק. ככל שנמצאים פחות זמן בקרבת המכשיר הגרעיני ככל שנמצאים רחוק ממנו, כך כמות הקרינה שתספג בגוף תהיה קטנה יותר. המנה הגבולית, המנה המקסימלית המותרת לחשיפה של עובד, ראה סעיף 4.5 לעיל. תקרית, אירוע בטיחותי. אחד או יותר מן האירועים הבאים. חשיפה חריגה למקור קרינה. אובדן זמני או קבוע של מכשיר קרינה. גניבה של מכשיר קרינה. מיקום לקוי של מקור קרינה. כישלון של אמצעי הגנה או של מיגון או של אמצעי להפסקת קרינה של מקור קרינה עקב תקלה. פיזור בלתי מתוכנן או בלתי מבוקר של חומר רדיואקטיבי. מכשור, ציוד ומתקנים. מד, מכשיר, גרעיני בארגז אחסון ייעודי המצויד במערכת GPS. נתונים טכניים על המכשיר הגרעיני ומטרות השימוש בו. מטרת המכשיר. תעשיית דרכים וכבישים, בדיקות צפיפות ורטיבות של קרקע. אפיוני המכשיר. המקור והחיישן ממוקמים באותו הצד של הדוגמה הנבדקת. עיקרון. פיזור גמא עבור בדיקת צפיפות נפחית ונקבוביות של קרקע וערעור בחום של ניוטרונים עבור בדיקת לחות של קרקע. יש 3 סוגי מכשירים, אינסטרוטק, טרוקסלר ואמבולדט. היצרן. אקטיביות המקור, MCI. M241. CS 137. טרוקסלר 40. 10. המבולדט 40. 10. אינסטרוטק 40. 10. תג קרינה. מתקנים שחייבים להימצא עם העובד בכלל את עבודתו עם המכשיר, ערכת בטיחות. 4 עמודי ברזל באורך 1.2 מטר. סרט סימון אדום לבן באורך 100 מטר לסימון וגידור. כפפות. מברשת ניקוי. מלקחיים. עת חפירה. 4 נצנצים. שילוט, זהירות, סכנת קרינה. פנס מוגן התפוצצות. ציוד ומסמכים שחייבים להימצא ברשותו של כל עובד המוביל חומ"ס ברכב. רכב תקין ומתוחזק כראוי, באחריות העובד שמקבל רכב לשמור על תקינותו והחזקתו השוטפת. לנהג, בדיקת רישיון נהיגה ועוד רישיון מוביל בתוקף ממשרד התחבורה. לרכב,
רישיון רכב בתוקף ועוד רישיון מוביל חומ"ס בתוקף ועוד ביטוח חובה בתוקף. ברכב יהיה בכל עת העתק של רישיון מוביל אישי ועוד רישיון הובלת חומ"ס לרכב ועוד היתר משרד הגנת הסביבה לרכב. ציוד חובה לרכב, ג'ק, מפתח גלגלים, 2 מטפי כיבוי, 6 קילוגרמים כל אחד, משולש אזהרה, שלטים מגנטיים לסימון הובלת מכשירי קרינה, 3 מדבקות, מטף כיבוי צמוד למחסן. שיטה. הנחיות לעובד במכשיר גרעיני, כללי. העבודה במד צפיפות קרקע מלווה בסיכון מסוים של חשיפה לקרינה גרעינית, קרינת גמה ונויטרונים. חשיפה כזו עשויה להיגרם כתוצאה מהוצאת המקור מביתו בעת תפעול המכשיר בעקבות ליקויים בטכניקת ההפעלה, נפילת המקור מהתושבת שלו כתוצאה מחבלה או נזק למכשיר, חשיפה כרונית של אנשים כתוצאה מאחסון המכשיר בסמוך למקום הימצאותם הקבוע של בני אדם, שימוש לא נכון במכשיר הגרעיני. אחסון. המכשיר יאוחסן בארגז ייעודי כשעליו שילוט. חומר מסוכן. מס מכשיר נקודותיים. מרכז מידע ארצי לחומרים מסוכנים. כוכבית 6911. ממונה בטיחות. המכשיר יאוחסן במחסן ייעודי מוגן מאש, הצפה ופריצה כפי שאושר וכתוב בהיתר המעבדה בלבד. אחסון מכשיר במעבדת שדה מגודרת תחת אבטחה, יאושר רק לאחר קבלת היתר ממשרד להגנת הסביבה ובודק מוסמך בארון מתכת נעול ומשולט. אסור שהמחסן, שבו נשמרים המכשירים, יכיל חומרים מסוכנים, או כימיקלים, או גזים דחוסים. על המחסן להיות יבש ומשולט בשלט אזהרה. הוצאת מכשיר מאחסון. בתחילת כל יום עבודה המכשיר מאוחסן במחסן הייעודי. לפני כל הוצאה של מכשיר מחדר האחסון, יש לדווח על הוצאת המכשיר במערכת רדיואקטיב המותקנת על טבלט שממוקם בכניסה לכל חדר אחסון. כמו כן, בנוסף, יש לבצע רישום ידני טופס, ראה נספח 2. הפעלה. על העובד חלות הגבלות החשיפה לעובדי קרינה. תכנון העבודה יעשה כך שעובד לא יאסף בשנה למעל 50 מיליסיברט קרינה כל גופית, ולא יותר מ-100 מיליסירות ל5 שנים. יש להקפיד על ההוראות הטכניות של הפעלת המכשיר המשמשות גם הנחיות בטיחותיות מחייבות. יש להפעיל את המכשיר במהירות המרבית ולהתרחק מן המכשיר למרחק של כ-2 מטר לפחות בעת הפעלת המכשיר. אין להוציא את המקור מביתו אלא בעת הפעלת המכשיר. צוות ההפעלה חייב לשאת תגי קרינה, תג לקרינת גמה ותג לקרינת נויטרונים, מרגע הוצאת המכשיר ממקום אחסונו ועד החזרתו לשם. התגים יענדו באזור המותן, החגורה. התגים יהיו אישיים ויוחלפו מדי חודש. האחריות להובלת התגים ומשיכתם מוטלת על אחראי בטיחות קרינה בסניף. התגים יאוחסנו בנפרד מהמכשיר במרחק העולה על 5 מטר ממנו. אין לעסוק בכל עיסוק אחר בעת עבודה עם המכשיר. אסור לאכול, לשתות או לעשן במקום שבו עובדים בחומרים רדיואקטיביים. בסוף הבדיקה יש להחזיר את המכשיר באופן מיידי לרכב. יש להתייצב לכל הדרכה שהעובד זומן אליה. יש לבצע בדיקות רפואיות בזמן. ביקורת ובדיקות רפואיות. עובד קרינה מוסמך יעבור בדיקות רפואיות כמקובל לגבי עובדי קרינה לפי תקנות משרד העבודה במרפאה תעסוקתית, אחת לשנה לכל הפחות. המכשיר ייבדק בבדיקת ממרח, לאישור שלמות המקור אחת לשנה. על הבדיקה להראות כי אין זיהום חיצוני, הניתן להסרה, על המכשיר בכמות העולה על 0.005 מיקרו-קירי למריחה פולטי אלפא ו-0.05 מיקרו-קירי למריחה, פולטי בית הגמה. ביקורות תקופתיות למעקב יערכו על ידי היחידה לפיקוח וייעוץ חוץ מב"ק ממ"ג סורק. מעקב אחר מיקומי המכשירים. מעקב אחר מיקומים ייערך על גבי דף או באמצעי דיגיטלי, מערכת רדיואקטיב, ויכיל את רשימת המכשירים הרלוונטיים לאותו מחסן.
בכל מחסן בסניף חלקי מעבדת שדה, תנוהל רשימת המכשירים הגרעיניים בסניף, כולל במעבדות השדה. על העובד לחתום עם הוצאת המכשיר לעבודה ולציין תאריך, וכן עליו לחתום עם החזרת המכשיר למחסן. התיעוד יאושר באמצעות ממונה בטיחות קרינה סניפי חלקי מנהל המעבדה, אשר יחליפו בחדש ויתייקו בתיק מכשירים גרעיניים. ביקורות אחר דיווחים יערכו על ידי מנהל הסניף או בא כוחו. תקרית עם המכשיר. במקרה של שריפה, התחת המד, מכסה בית המקור במצב תקוע בפתיחה, או מד שנפגע. יש לפנות ולהרחיק אנשים ולגדר את מקום האירוע ברדיוס של 5 מייל לפחות, בעזרת המוטות וסרט הסימון. יש לדווח לממונה בטיחות הקרינה בחברה וליחידה הרלוונטית במשרד להגנת הסביבה, באופן מיידי ושלא יעלה על 5 דקות ממועד האירוע. בעת תקרית עם המכשיר, אין לדחות פעולות מצילות חיים. על המוביל להעביר תחקיר אירוע תוך 48 שעות ובו פרטי התקלה והאמצעים שננקטו לסילוקה. המשך התחקיר וטיפול יבוצע באחריות ממונה בטיחות קרינה של המעבדה בהתאם לחובותיו מול הרגולטורים. עבדה או גניבה של המכשיר. בשלב הראשון יש להודיע לממונה בטיחות קרינה. מיד אך כי יש לערוך חיפוש באתר. הוראות לעובדי קרינה לגבי שימוש בתג אישי. תג הקרינה הוא אישי ואין להעבירו. תג הקרינה יענד בכל שעות העבודה עם חומרים רדיואקטיביים. תג חזה יש לענוד בכל מקום בין הצוואר לירך, רצוי בגובה המותן. תג זה מייצג את חשיפת הגוף כולו. אין להשאיר את התג במעבדה בעת שהעובד אינו שוהה בה. בעת שהתג אינו בשימוש יש לאחסנו במקום מוגן מקרינה או מרוחק מכל מוקד קרינה אשר יועד לכך. הרטבת התג עלולה להרסו. בתחילת כל תקופת הנידה, בדרך כלל חודש, מתקבלים במעבדות איזוטסט החדשה תגים להחלפה. עליך להחליף לאלתר כל תג ישן בחדש, ולהחזיר את הישן לאחרי הבטיחות, אשר ידאג להעבירו לשירות התגים. להזכירכם, תג שנענד זמן רב ולא הוחזר לסרוט התגים מאבד מערכו ככלי למדידת המנה ולהתראה על תקלה בטיחותית בתהליך העבודה. בתום כל תקופת ענידת תג, חודש בדרך כלל, יתקבל דווח על מנות הקרינה שנרשמו בתגים שהוחזרו לקריאה. יהיה החזרה במועד תגרום לשיבוש דוח תקופתי זה. בכל מקרה של חשיפה חריגה, מעל 1.25 מיליסיברט בחודש, יקבל ממונה בטיחות הקרינה דווח מיידי עם קריאת התג. מנות כאלה מחייבות חקירת האירוע שגרמו לחריגה. אם אינך משוכנע שהחשיפה אינה אישית, למשל, תג הושאר ליד מכונת רנטגן, יהיה עליך לשכנע בכך את ממונה בטיחות הקרינה, ואת הפקוח על הקרינה במשרד העבודה. לאחר קבלת חוות הדעת המתאימות יפעל שירות התגים להסרת המנה מהרישומים. זכור, במקרה שקיים חשש לחשיפה, אל תחכה לסוף התקופה. פנה לממונה בטיחות הקרינה כדי לשלוח את התג לפיתוח דחוף, וקבל אחר במקומו. במקרה מיוחד בו נחשף התג בטעות לקרינה, לדוגמה, שהייה ליד מקרן ללא העובד, הינך מתבקש לנהוג כבמקרה לעיל. אין טעם להמשיך ולהשתמש בתג. החזר אותו לשירות התגים עם הודעה מתאימה, וקבל אחר במקומו. בזאת יחסך ממך צורך בטיפול במנה חריגה שאינה אמיתית. ציוד לניקוי המכשיר והחזקתו. בכל מעבדה קיימת עמדת ניקוי ייעודית למכשירים. העמדה כוללת מראה ומברשת פלדה בעלת ידית ארוכה לצורך ביצוע הניקוי בצורה הבטוחה והנוחה ביותר. אם יש צורך בניקוי המכשיר, יש לנקותו כך שהוא מוצב ממך והלאה. נקה את המכשיר בעזרת מברשת קשה עם ידית ארוכה ובמהירות המרבית. המנה משרות שלא לצורך ליד המקורות הגרעיניים או בקרבתם. אין לגעת בשום אופן במקור ביד חשופה. אין לבצע תיקון או פירוק המכשיר, אלא אך ורק על ידי היצרן או על ידי מעבדה מוסמכת מטעמו. הוראות עיקריות של המשרד להגנת הסביבה בנושא בטיחות קרינה. יש לתחום במקום העבודה,
לפי הצורך, את האזורים שבהם צפויה חשיפה למנת קרינה מעבר ל10 המנה הגבולית בשנה, ולהקפיד על סימונים ועל שילוט בעברית באופן ברור ובולט לעין שיכלול את הסימון הבינלאומי המקובל לקרינה מייננת. יש לדווח למפקח עבודה אזורי, בכתב, על חשיפה במקום העבודה העולה על רמת הבדיקה ועל מסקנות החקירה שערך, וכן על כל תקרית, תקלה, תאונה, מקרה אסון, או מקרה מסוכן הכרוך בחשיפת עובדים לקרינה מייננת או בסיכונם לחשיפה כזו, תוך 7 ימים מתאריך האירוע. יש לפעול לבקרה אישית ולפיקוח הרפואי בכפוף להוראות עבודה. הודעה על אי-התאמת העובד לעבודה בקרינה. קבע רופא התעסוקתי שקיימת התאמת אדם לעבוד כעובד קרינה. לא יוחזר העובד לעבוד כעובד קרינה, אלא אם עבר בדיקה רפואית נוספת בידי רופא תעסוקתי, ואושר להמשיך להיות עובד קרינה. ניטור על ידי מונה גייגר. בכל סניף נמצא מנטר קרינה, מונה גייגר, המופעל על ידי אחראי בטיחות הקרינה בסניף. הפעלת המנטר תהיה תקופתית כדי לבדוק את מצב הקרינה בסביבת חדר המכשירים ומעבדות השדה וכן בתחילת אירוע חירום. מונה גייגר עובר קיול אחת לשנה, במעבדה מוסמכת. העברת מכשירים גרעיניים בין סניפים. חובת ממוני בטיחות קרינה סניפיים ביניהם נעשית העברה של מכשיר גרעיני מסניף לסניף בלמלא את טופס העברה ולעדכן את ממונה בטיחות קרינה ארצי. עד כאן, נוהל בטיחות קרינה. תודה ובהצלחה. צוות איכות, מעבדות איזוטסט.